שוב שלום לכם. תושבי דרום תל אביב טוענים כבר תקופה ארוכה שהפשע משתולל ברחובות. לפנות בוקר הוא חדר גם לבתים ולחדרי הילדים. מסתנן מסודן פרץ לבית בשכונת יד אליהו ותקף ילדה בת 8 ואת אמה. רק תושייתו של אב המשפחה הביאה למעצרו של החשוד. התקרית הזניקה שוב את מפלס החרדה באזור, כפי שמדווח אלישע בן קימון. תושבי דרום תל אביב כבר חוו על בשרם לא מעט אירועי אלימות. בכל פעם הם אומרים שנשבר שיא חדש. התעוררתי הבוקר והייתה פה מהומה לא קטנה, ונחצה פה קווים אדומים מאוד מאוד חמורים. קשה להישאר אדיש לדרמה שהתרחשה לפנות בוקר ביד אליהו. ילדה בת 8 הותקפה על פי החשד במקום שבו היא אמורה להרגיש הכי בטוחה, במיטה, בזמן שישנה. החשוד בתקיפה, נתין זר מסודן. בעלת הדירה התעוררה.